התחלתי את המסע לפני שלוש שנים. הגיע אליי דרך בעלי, הגיע אליי הספר, והחלטנו ביחד לבוא לסדנה של המסע. והיה לנו איזה מין ידיעה ברורה כזאת שאנחנו הולכים, למרות שהייתה לי תינוקת בת חצי שנה. וסידרתי את כל הארגונים שצריך, גם כדי שאני אוכל להמשיך להניק אותה תוך כדי. ובאמת הרגשתי, הייתי באיזשהו מסע של חיפוש רוחני גם לפני זה, ופנימי ורגשי. והרגשתי שהמסע, כשקראתי את הספר, הרגשתי שיש משהו שמשלים את התמונה של הריפוי, שעושה אותו באמת באמת עמוק ומהשורש. ובאתי לסדנה וככה התחלתי להיכנס לזה לאט לאט. הרגשתי שזה ממש נכנס לי לתוך החיים. ושכל תהליך שאני עוברת, וגם תהליכים שאני עושה לאחרים, מאפשרים לי להעמיק. ולאט לאט באמת כמו למוסס נפוסים עמוקים ודברים שככה באמת החל מהילדות שנצטברו בכל החיים, לאט לאט הם מתחילים להתמוסס. ונשאר משהו אחר, נשאר משהו יותר נקי. עבדתי בהייטק לפני המסע. ואחד הדברים שקרו לי, שלפני שנתיים באמת החלטתי לעזוב את ההייטק. וכמו היה שם פחד מאוד מאוד גדול לשחרר את האחיזה בביטחון ובפרנסה ובהגדרה הזאת, שמשהו שהוא מאוד ידוע ומוכר היה לי ומאוד נוח היה לי שם, ולעבור הלאה למשהו שהוא לא נודע, אבל הוא מרגיש הרבה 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 יותר מחובר ללב, לכמו איזה חופש פנימי ומקום של קרבה ושל פתיחות ואומץ, פשוט לחיות את החיים ממקום של לחוות את כל מה שיש כאן. ולפני שנה עשיתי את הקורס מטפלים, וכמו זה הולך ומעמיק. העבודה באמת הולכת ומעמיקה. וזו, בשבילי זה באמת זכות גדולה. גם לעשות את התהליכים על עצמי, אבל בעיקר ממש לחוות את האנשים שעוברים תהליכים שבאים אליי, ובכלל לראות, גם בסדנאות. אנשים שעוברים ריפוי בכל הרמות, גם ברמות הרגשיות, ברמות הפיזיות. ממש ממש זכות. הייתה במסע הזדמנות לפגוש את הפחד, פחד מאוד מאוד גדול שהיה שם מאחד מלהיות, בלי הגדרה שמישהו נתן לי, שהעולם החיצון נתן לי, שהגיע מבחוץ. בלי הסמכה שקיבלתי מבחוץ. תואר, הגדרה, כך וכך את יודעת לעשות, וזה מי שאת. לשחרר את הדבר הזה ולעבור למקום שהוא הגדרה פנימית, שאני מגדירה את עצמי, שהיא לא באה מבחוץ. והמסע אפשר לי ממש לפגוש את כל הפחד הזה ולעבור דרכו ולהגיע למקום שהוא באמת באמת כמו לראות שיש שם משהו אחר שמבקש לצאת.